לא מעניין אותי הסיסי, מעניין אותי מדינת ישראל. תראה, קודם כל גם פה צריך לגבות מחיר. וצריך לגבות מחיר משני הצדדים. גם מחמאס, גם ממצרים. חלק ממה שאנחנו רואים זה באשמת מצרים. כל הציר פילדלפי הוא מחורר. כל הברחות נשק דרך ציר פילדלפי. מה שאנחנו צריכים פשוט להוריד את הציר פילדלפי, אין ציר פילדלפי. ברגע שאין לך ציר פילדלפי, אני מעריך שמיליון וחצי עזתים יצאו לסיני. לא צריך לגרש אותם בשום פנים ואופן, אבל בטח לא נעצור אותם. תראה, שטח של סיני 61 אלף קילומטר מרובעים. חיים שם 600 אלף איש. זה פי 167 משטח עזה. עזה זה 365. לא מעניין אותי הסיסי, מעניין אותי מדינת ישראל. הכנסת מזון, לדוגמה הכנסת מים, לדוגמה הכנסת דלק לעזתים. לא יכול להיות שאני אלחם בעזתים ומצד שני אתמוך בהם ואתן להם ואספק להם דלק ואוכל. איך אני יכולה להכניע אויב אם אני מאפשרת לו מרחב מחיה? איך אני יכולה להכניע אויב אם אני מספקת לו את כל מה שהוא צריך כדי שיהיה לו כוח להילחם, כדי שיהיה לו אנרגיה סולארית להילחם? זה לא יעלה על הדעת. אז אני אעמוד מנגד לו, כמו שאני לא מוכנה לקבל שיש ירידה בהפגזות ארטילריות מהאוויר בדרום הרצועה. למה? כי אנחנו מרחמים, תסלחו לי, על עזתים שלא מתפנים. אם אני באזור לחימה, הודעתי הודעת פינוי לעזתים, ועזתים לא התפנו, הם בני מוות. ואין צורך בתמרון קרקעי נרחב אם אני יכולה להפגיז מהאוויר. ועם כל הכבוד, בשלושה שבועות האחרונים אתם רואים ירידה בעצימות של הפגזות מהאוויר.